שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא של תכלית החיים. והפעם אני רוצה להסביר, לתת נקודת מבט, והיא שלאף אחד בעולם אין מושג מה תכלית החיים. וכאשר אני אומר שלאף אחד אין מושג מה תכלית החיים, אני מתכוון לומר שלאף אחד, כולל אף אחד בעולם, אין מושג למה תכלית החיים. מהי תכלית החיים? עכשיו השאלה נשאלת, אוקיי, אתה יכול להגיד עד מחר שלאף אחד אין מושג, אבל הנה יש הרבה אנשים שאומרים שהם יודעים מה תכלית החיים. והדרך להראות או להוכיח שלאף אחד אין מושג מהי תכלית החיים היא מאוד פשוטה, מאוד פשוטה. על מה אפשר להוכיח, מהו אותו דבר שאם נוכיח אותו, ממילא נצליח להוכיח שאף אחד לא מבין מהי תכלית החיים. תשובה, אם נוכיח שאי אפשר להבין מהי תכלית החיים, שאין דרך להבין מהי תכלית החיים, ממילא זה אומר שאף אחד לא מבין מהי תכלית החיים. כי אם אי אפשר להבין מהי תכלית החיים, אז ממילא אף אחד לא יכול לדעת מהי תכלית החיים. עכשיו השאלה נשאלתי, האם באמת אפשר לדעת מהי תכלית החיים? כן או לא? וכמובן שלכל שאלה יש תשובה, ואפשר גם למצוא תשובה לשאלה מהי תכלית החיים, אבל אני כרגע אסביר למה אי אפשר למצוא תשובה לשאלה מהי תכלית החיים. והסיבה שבגללה אי אפשר למצוא תשובה לשאלה מהי תכלית החיים היא יותר פשוטה ממה שנדמה. והיא משום שכל תכלית שניתן לחיים, תמיד נוכל לשאול מה התכלית של התכלית, ומה המטרה של המטרה, ומה הסיבה של הסיבה. ואני אסביר פה את העניין. תכלית החיים, קודם כל כעיקרון צריך להבין שתכלית החיים היא תת תהליך מתהליך אחר יותר גדול. זאת אומרת, יש מציאות, ובתוכה יש בן אדם, בתוכה יש לנו את הקוסמוס, ויש לנו את הגלקסיה, ויש לנו את כדור הארץ, ובתוכה יש לנו איזה בן אדם שהוא חי. ועכשיו אנחנו שואלים, מה התכלית שלשמה האדם הזה חי? מה התכלית שלשמה הוא קיים? ובתוך הדבר עצמו, יש לבן אדם חיים של 70 שנה, ועכשיו כל יום ויום, וכל רגע ורגע, הוא שואל את עצמו, מה התכלית של המטרה שלי? מה כרגע אני? מה תכלית הפעולה שלי? מה מטרת הפעולה שלי? עכשיו, העניין הוא שצריך להסתכל על זה בראייה רחבה. זאת אומרת, אם נאמר, לדוגמה, שלעולם כולו אין תכלית, זאת אומרת העולם קיים בלי תכלית, העולם כולו הוא אירוע אקראי לגמרי, לדוגמה אם נאמר כזה דבר, ומילה זה אומר שלא יכול להיות תכלית לשום דבר, כי אם כל המציאות כולה היא סתם איזה רצף אקראי של דברים ושום דבר הוא לא מוחלט ואין שום טוב מוחלט ושום רע מוחלט והכל זה סתם איזה ערבוב כזה של דברים אקראיים, אז במילה, מה שייך לומר תכלית? עכשיו, אתה יכול להגיד שקוראים לזה תכלית, כמו במשחק. אתה יודע, התכלית שלי זה לנצח במשחק. בסדר, אבל זה רק משחק, זה לא תכלית אמיתית, זה לא התכלית האמיתית, כי זה רק משחק. זאת אומרת, שלא יצויר שלכל המציאות כולה אין תכלית. במילה, אין שום משמעות לתכלית החיים שלך, כי לא צריך להגיע לשום מקום. ברמה הכללית, אין שום משמעות לשום דבר, אז במילה, גם אין שום משמעות לחיים שלך, ככה או ככה, זה לא משנה. זאת אומרת, עכשיו, ולעומת זאת, אם נאמר שלזה שכל המציאות קיימת יש איזו סיבה, סיבה כלשהי, נמציא איזו סיבה, שזאת תכלית קיומה של המציאות, אז מזה נגזור שתכליתך היא לעשות משהו מסוים שהוא באינטראקציה עם התכלית הכללית של התהליך הכללי. מה שאני בעצם בא לומר, זה שתכלית החיים, שמישהו שואל את עצמו מה תכלית החיים, איך נדע מה תכלית החיים, התשובה היא פשוטה. קודם כל תנסה להבין מה תכלית קיומה של המציאות. אם תבין למה המציאות קיימת, ואם תשאל את עצמך למה היא קיימת ותגלה שאין שום סיבה למה היא קיימת והיא קיימת סתם ככה, ממילא אין שום משמעות לחיים. מה המשמעות? אתה יכול להמציא משמעות, אבל להגיד שזה משמעות אמיתית אתה לא יכול. כן, איזשהו, כן, איזשהו משמעות למשמעות שלך, מאחר שלכל המציאות כולה אין משמעות. זה כמו בן אדם שעושה איזה, נגיד לדוגמה בן אדם עושה איזה שטות, סתם שטות, לוקח מקשקש קשקוש על יער, ואז הוא שואל את עצמו, איך אני צריך לקשקש את הקשקוש, ככה או ככה? זה לא משנה, זה קשקוש. זאת אומרת, מה זה משנה איך תקשקש עכשיו, אם כל הקשקוש כולו, כל הפעולה כולה היא פעולה סתמית וחסרת כל משמעות. זאת אומרת, אם כל החיים כולם חסרי משמעות, אם כל המציאות כולה היא חסרת משמעות, אז זה לא משנה, אם תחיה ככה או ככה, מה זה משנה? זה לא יותר מאשר קשקוש. תעשה ככה, תעשה ככה, אין לזה שום משמעות. זאת אומרת, בעצם שהתשובה לשאלה מהי תכלית החיים של האדם, או שבן אדם שואל, מה התכלית שלשמה אני קם בבוקר? מה התכלית שלשמה אני עובד? מה התכלית שלשמה אני אוכל? מה התכלית שלשמה אני מתאמץ? התשובה לשאלה הזאת היא תמיד בתהליך היותר גדול. אוקיי, אתה רוצה לדעת למה אתה צריך לעבוד? תבדוק למה אתה חי. אתה רוצה לדעת למה אתה חי? תבדוק למה אתה קיים. למה אתה קיים? למה מציאות קיימת? תמיד תלך לפרספקטיבה הגדולה יותר. אם תבין מה מטרת החברה, אולי תוכל להבין מה תפקידך, אבל אם אתה נמצא באיזה ארגון, ואין לך מושג בכלל מה החברה הזאת עושה, מה היא מייצרת,
מה המטרה הסופית, לאיפה צריך להגיע, אולי בכלל החברה הזאת מנסים לסגור אותה ואתה רק עובד ומנסה לפתח אותה, עכשיו אנחנו בכלל בתהליך שמנסים לסגור את החברה. הם בכלל רוצים שהחברה תהרס, ולמה אתה עוזר לחברה לצמוח אם בכלל רוצים שהחברה תהרס? אתה צריך לבדוק מה התכלית של התהליך הכללי. אם אתה לא יודע מה התכלית של התהליך הכללי, איך תדע מה התכלית, מה המטרה שלך? הרי מה המטרה הכללית אתה לא יודע. ומי שמתבונן בדבר הזה, הוא מהר מאוד מבין שלאף אחד בעולם אין מושג מה תכלית החיים, משום שאי אפשר למצוא תשובה רגילה לשאלה מהי תכלית החיים, משום שכל תכלית ותכלית שניתן לסיבת קיומה של המציאות, תמיד נוכל לשאול מה הסיבה שהסיבה עצמה הזאת קיימת, לדוגמה. זאת אומרת, קודם כל חייבים להבין שיהיה ברור מעל לכל ספק. התשובה לשאלה מהי תכלית החיים של האדם, או מהי תכלית קיומו של העולם, או מהי תכלית השמש שזורחת הבוקר, זה תמיד אמור להיות הוצאה של השאלה הכללית יותר, מהי תכלית קיומה של המציאות. יש מציאות, לא משנה מהי הצורה של המציאות. קודם כל נלך על עצם זה שקיים, מה הדבר הבסיסי ביותר? שיש מציאות. יש מציאות, זה הדבר הבסיסי ביותר. לפני שאנחנו הולכים לפרספקטיבה של יש מציאות כזו או אחרת, ויש תת תהליך כזה, והשמש זורחת בצורה כזאת, ומה הסיבה שהיא זורחת בצורה כזאת ולא בסיבה אחרת, ולא בצורה אחרת. לפני כן בוא נלך למקרה פשוט יותר, יש מציאות. אם נצליח להבין למה קיימת המציאות, אולי נבין למה השמש זורחת ככה ולא אחרת. וכשבן אדם מנסה לשאול את עצמו מה הסיבה שהמציאות קיימת, קודם כל יש פה סוג של דבר פרדוקסלי, כי אם המציאות, כי המציאות תמיד קיימת, מציאות כלשהי תמיד קיימת, ומאחר שהיא תמיד קיימת, כשאתה אומר מה התכלית של המציאות, זה אומר שכביכול יש אפשרות אחרת. זאת אומרת, יש מצב שבו התכלית לא מתממשת, ואז יש מציאות למען קיומה של התכלית. אבל מאחר שהמציאות כל הזמן קיימת, אז לא שייך להגיד שהמציאות קיימת למען תכלית, כי היא כל הזמן קיימת. זה משהו שצריך להתבונן בו, שכל אחד יתבונן בעניין. אבל העניין הפשוט יותר להסביר אותו הוא די פשוט. כל סיבה שנשאל למה המציאות קיימת, תמיד נוכל לשאול במה הסיבה שזה כך ולא אחרת. לדוגמה, אם מישהו יגיד למה המציאות קיימת, כדי לעשות טוב. סתם, זורקים כדי לעשות טוב. אוקיי, אז למה יש רע? לא, כדי לעשות טוב. אוקיי. נניח שכל המציאות שלנו הייתה טובה. נניח, אוקיי, למה המציאות קיימת? כדי לעשות טוב. האם זה באמת תשובה? לא תשובה. האם זה מוכרח שתהיה הסיבה הזאת? כן או לא? עכשיו, שום סיבה היא לא מוכרחת. כי המציאות היא טובה. אוקיי, אבל למה היא טובה? האם זה מוכרח שתהיה טובה? לא, לא מוכרח. אז למה היא טובה? הרעיון הוא שכל סיבה, כאשר נשאל את השאלה למה המציאות קיימת, כל תשובה שניתן לשאלה הזאת, תמיד נוכל לשאול, אבל מה הסיבה שזה ככה? אבל למה זה עצמו ככה? אבל למה בכלל נוצרה הסיבה? ומה הסיבה בכלל שנוצרה הסיבה? הרי בדיוק כמו שכן, נניח שנמצא איזה סיבה למה המציאות קיימת. עכשיו נשאל רגע אחד. אוקיי, יש סיבה למה המציאות קיימת. אבל האם זה מוכרח שהסיבה עצמה תהיה קיימת? הרי באותו מידה שיש סיבה למה המציאות קיימת, באותו מידה גם יכול להיות מצב שלא תהיה סיבה למה היא קיימת. אז מה מכריח את זה שתהיה סיבה? מה הסיבה שבגללה יש סיבה? מהו הרצון שיצר את הרצון? מה יש סיבה שהייתה לפני כל הסיבה? וכל סיבה שלא ניתן למה המציאות קיימת, תמיד נשאל רגע, מה היה בסיבה לפני? ומה הסיבה שבכלל יש את הסיבה הזאת? נביא סיבה יותר קודמת, אוקיי. ומה הסיבה שיש את הסיבה הזאת? בכל מקרה, מי שמתבונן בזה מבין, כמובן שלכל שאלה יש תשובה, וגם השאלה הזאת יש תשובה. מי שעמיק ימצא אותה, אבל בפשוט, ברציונל במרכאות, או בשכל הרגיל, כלפי חוץ, אין אפשרות למצוא תשובה לשאלה למה העולם קיים, או למה המציאות קיימת, למה? כי כל סיבה שלא תיתן, אני אשאל אגב, למה זה ככה ולא אחרת? ואולי בכלל צריך שיהיה הפוך? ומה הסיבה שזה ולא הפוך? מה הסיבה? ומאחר שאין שום אפשרות, עוד פעם, יש אפשרות וצריך למצוא אותה, אבל מאחר שאין אפשרות להבין מהי התכלית שלשמה קיימת המציאות, משום שכל תכלית נשאל, ומה התכלית של התכלית? נגיד, למה המציאות קיימת? כדי לבטא את עצמה. כן, ולמה היא רוצה לבטא את עצמה? כדי להשתמש בכוח שלה. ולמה היא רוצה להשתמש בכוח שלה? כדי שידעו שהיא קיימת. ולמה רוצים, ולמה היא רוצה שתדעו שהיא קיימת? קצור, תמיד נשאל למה ולמה, ובסוף, למה? אין הסבר יפה. אז אם אין לך הסבר למה המציאות קיימת, ברור שגם אין לך הסבר למה אתה חי, וברור שאתה מבלבל את המוח, שבן אדם אומר שהוא יודע למה הוא חי, הוא רק מבלבל את המוח. כי אם אין לך מושג למה המציאות קיימת, גם אין לך מושג למה אתה חי.
והמסר הוא, כל אחד ואחד שיתבונן בדבר הזה, יהיה אמיתי עם עצמו, ובסוף יגלה למה באמת המציאות קיימת, וממילא הוא יבין גם למה הוא חי, ואז יהיו לו חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.